היי סבתא, יום הולדת שמח. המון מזל טוב, בריאות, הצלחה, אושר, ושיהיה הכל טוב בחיים. מאור. סבתא יקרה, שיהיה לך יום הולדת שמח, המון מזל טוב, בעיקר בריאות, שתהיה לנו בריאה עד 120. אוהב אותך המון. אושה יקרה, מזל טוב עד 120, אושר, בריאות, פרנסה טובה, למרות שאת צריכה להיות בפנסיה כבר, אבל הוא טוב, שיהיה לך רק טוב, באהבה, אני. מזל טוב שולה, תמשיכי להיות צעירה לנצח. לסבתא יקרה ואהובה, שיהיה לך מזל טוב עד 120 שנה, שתמשיכי לחייך לא משנה מה, הרבה בריאות, אושר ואהבה. לסבתא שולה יקרה, המון מזל טוב עד 120, אוהב אותך. לסבתא שולה הרבה מזל טוב, שתהיי בריאה ומאושרת. אוהבים אותך מאוד ומאחלים לך רק טוב. מזל טוב סבתוש עד 120, יום הולדת שמח, שיהיה לך אושר, בריאות והצלחה. אוהבת אותך. לשולה חמותי מספר 1. אין לי עוד אחת, יש לי רק אותך. ושאני מאחל לך עוד הרבה שנים, שנמשיך להיות כולם ביחד. תמשיכי להוביל את השבט קדימה, לנהל את העניינים כמו שאת אוהבת לנהל אותם. אוהבים אותך. סבתא יקרה, מזל טוב, שפע ברכה, הצלחה, שמחת חיים, נחת מהמשפחה. אוהבים אותך ומחכים לדג של שישי. אמא יקרה, מזל טוב, תמשיכי להיות אמא מהממת, חמה, אוהבת, ושנמשיך לבוא אלייך יום שישי. אוהבים אותך. שיקרה, המון מזל טוב ליום הולדתך, שתחייכי כל יום ותגשימי כל יעד וחלום. אני אוהב אותך הכי הרבה בעולם, מאחל לך שתמיד תישארי צעירה בנפש כמו שאת. ערב טוב שולה, אישה יקרה, אני שמחה שאנחנו חלק מהמשפחה. את אימא נפלאה, חמות נהדרת וסבתא פי 1000 טובה. יודעת תמיד להכיל ילדים קוסקוס, מרקים טובים, והמשיכי כך. אנחנו אוהבים אותך, שמחים בשמחתך, ושנזכה לעוד שנים רבות לחגוג. שולה שלנו, אני מצטרף לברכה של שיילה, אבל אני מאחל לך המון בריאות. אנחנו אוהבים אותך, את חמות נהדרת, ומאחל לך עוד הרבה שנים עם בריאות ועם כיף מכל הילדים, באהבה רבה. שיילה ואבי.